גורצ'וק. נראה גדול, אבל הוא בעצם כזה קטן, יותר קטן. בתכלס ככה. וכשהמצלמה מתקרבת הוא כאילו כפול. זה המתחם שלו, וזה החומרי ניקוי מן הסתם שהוא צריך. פה הוא עושה פיפי קקי בחיתולים האלו. איך זה אמור להיות? די! למה שתכניס את זה לתוך פלסטיק? פה ישן, פה הוא אוכל. נכון. זה משחקים. רואה, תראה. כן. תסתכלי עלייך אחר כך בברה, אוקיי? זה ככה. במקום לא, אל תעשה ככה. זה ממש קטנצ'יק. זה גם ממש כיף לו. כי יש לו כאן את כל המשחקים שלו. עכשיו, וזה הסוודר שהילולה קנתה כשאת לו. רוצה לעשות יצירות, את עושה משהו. מאמי קטן ג'ירי. ז'וז'ו. אני ז'וז'ו. ז'וז'ו. גורצ'וק. לא. ג'ורג'י. ככה, אוקיי? ג'ורג'י פה, יד. לא להנמיך אם אני מודדת, הוא לא לפני. ג'ורג'י. ככה, אוקיי, מה יש פה? הוא ממש חמודי. לא קרוב, רחוק. הנה. ג'ורג'י. ג'ורג', בוא הנה. בוא. די. מה? ג'ורג', ג'ורג', ג'ורג'. ג'ורג'י. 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 היום הוא נבח בבוקר, אתם יודעים? הוא נבח? הוא נבח פעם אחת בבוקר, פעם ראשונה שלו. ממש עשה ווף? את שמעת אותו נבח? מה את עושה? מה, אפשר? הוא נבח ממש כזה... נביחה מתוקה, כן. בין אחד לשלושה. אבל מאז הוא לא נבח, הילה, הוא לא נבח היום? אוי לא, ריה, לא. למה את מפריעה אבל בסרטון? שיעורי את העסק שלך. די, אבל תורשת. די. בואי תעברי לפה, בואי. בואו, נשך אותה. נעשה לו קצת סיבובים בבית. הוא אוהב גרביים. אתם יודעים שיש כאלה שנחנקים מגרביים? לא. אני עושה את משאירה אותו.